שלום, כאן חנוך מסטודיו סול, לימודים אחד על אחד בחיפה, לימודי תעודה בתחום העיצוב גרפי, מדיה דיגיטלית, לימודי תעודה של מעצבים גרפיים ועוד, הכל אחד על אחד. כמובן שיש לכם את האפשרות גם ללימודי אונליין, מרחוק, במידה שאתם רוצים לשלב לימודים וגרפיקה ביחד מהבית. אז בואו נראה, היום אני אחסות לכם פרח עם מש, משהו ממש מגניב. אני בעצם עושה לי כאן את האליפסה הזאתי, הוצאתי את הכלי הזה מהכלי הצורות, הסרטון הזה מתאים אנשים שקצת יודעים אילוסטרטור, ואני הולך להוציא לי גם את כלי הרוטייט, יש לכם פה כלי רוטייט. מה שבעצם אני עושה, אני הולך והולך לסובב את הפרח שלי על ידי סיבוב של נקודת מרכז. אני עושה לי גם כאן איזושהי אליפסה חמודה, עיגול, נפתח לי אותו, ואני בעצם רוצה שהנקודה הזאת תסובב סביב הנקודה הזאת. יש לנו כאן את האפשרות להקליק פעם אחת על הרוטייט, אני אלחץ על Alt ואני אקליק פה באמצע שלו בסנטר, ופה אני יכול לתת לו כאן איזושהי מידה מסוימת, ניתן לו פה איזה 20. ואז אני אעשה לו כאן קופי. בעצם העובדה שאני אקליק Ctrl D, בעצם אני אוכל להקליק אותו בצורה repeat אחד על השני. אני אבחר את כל זה ביחד, ולאחר מכן אני אלך לפקודת Object, Create Gradient Mesh. פה הוא שאל אותנו איך אנחנו רוצים את הרשת הצבע שלנו. עצם העובדה שנכנסתי הוא מראה לי פה כל מיני רשתות וכל מיני דברים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל בואו נראה מה אפשר לעשות. אנחנו נגיד לו פה flat, center, אנחנו נגיד לו כאן edge, שזה יהיה בעצם מהקצוות כלפי פנים. אנחנו נלך לכיוון של הסנטר ונגיד לו כאן אוקיי. בעצם התרגיל שלי עדיין לא הסתיים, אני רוצה לעשות פה איזשהו צביעה של צהוב ועוד דברים ממש מגניבים. אני אלך ל-Lasso Tool ואני אבחר אך ורק את הקצוות שלו. בואו נלך לאזורים האלה, בחרתי, ואני אתן לו כאן נגיד צהוב. לאזור הזה גם כן אני אבחר את האזור הזה, ככה בעדינות. אתן לו גם כן, אתן לו צבע שחור. לא עושים את זה בשיטה הזאת, אני אעשה פה קוטרול Z כי בחרתי יותר מדי. אפשר ממש לבחור את הכל, אבל אני אלך פה ממש בעדינות. בואו נלך את הקצוות של זה, אתן לו כאן שחור. ואני אלך לשחור, לא נכנס לנו, הנה נתן לנו. ואני אלך לקצוות של אלה, גם כן בזהירות, כל האזור הזה, ואני אתן לו גם כן שחור, או אתן לו אפילו ירוק, זה לא משנה. מה שבעצם אני רוצה לעשות עכשיו עם הגרפיקה הזאת, אני רוצה בעצם להכניס אותה למצב של טקסט, מילוי של פאטרן, אני אבחר את כל הגרפיקה שיצרתי, ואני אקטין אותה, שתהיה ממש ממש קטנה, אשים אותה כאן בצד שלא תפריע לי, ואת כולה אני אקח ואגרור לסוואצ'ס, כבר הכנתי פה דברים קודם, ואני אלך, אם אני אעשה כאן איזשהו עיגול, אוטומטית הוא ייתן לי את האפשרות לצבוע רק בזה. אבל מה שאני אעשה, אני אלך לכתוב לי משהו, בלה בלה בלה, זה לא משנה כרגע מה, אני אגדיל את זה עם חץ השחור, שיהיה ממש ממש גדול, ואני אקח את הצבע שלי, בעצם הוא מילא לי אותו בפנים. אני יכול בעצם לשלוט גם על הכמות של הפאטרנים בפנים, על ידי מכה שמני טרנספורם, אני אגיד לו כאן סקייל, ופה בעצם אני אגיד לו שאני לא רוצה שיעשה את זה על האובייקט, אלא רק על הפאטרן בפנים, אני פשוט אבטל כאן את ה-V, ופה אני אתן לו פה ערך פחות מ-100, תוכלו לראות איך שזה קטן ממש ממש בפנים, ממש ניתן לו פה ערך ממש קטן יותר, ניתן לו אפילו 30, משהו ממש קטן שיהיה לי, ואני אגיד לו בסוף אוקיי. אני עכשיו רוצה לתת לי כאן קו מתאר, לגרפיקה שייתן בעצם עוצמה, אני אלך לכיוון כאן של הסטרוק, ופה אני אבחר לי שחור. אפשר לתת לו גם עוב יותר חזק, לדוגמה 3. הדברים האלה פוטושופ לא מסוגלת לעשות בקלות ובמהירות שאתם ראיתם כאן. אז אתם מוזמנים לבקר אותנו באתר של סטודיו סול, לימודים אחד על אחד בחיפה, לימודים אונליין והכל בעצם זה לימודי תעודה. בקרו אותנו באתר, יש לכם בטח קישור מתחת לסרטון שלכם. שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון.